חריקת תקליט. כן, זה אני. אתם בטח תוהים איך הגעתי לפה. בתחילת יולי 23 הוזמנתי ביחד עם עוד מנהלות ומנהלי קהילות תל אביביות לנסיעת מבחן של הקו האדום של דנקל. דנקל? anyway, הרכבת הקלה של גוש דן. האמלק של האמלק הוא שזו הייתה חוויה מדהימה, חלקה ועתידנית. לפחות במובנים של ישראל. המון מחשבה והשקעה נכנסו לפרויקט הזה, והוא Game Changer אמיתי לכל מי שגר או עובדת בין פתח תקווה לבת ים. בסרטון הזה אספר לכם על הדברים הקטנים והגדולים שאהבתי ברכבת הקלה. יהיו גם דברים שלא אהבתי, אל תדאגו. אז התאספנו בתחנת ארלוזורוב בכניסה B שנמצאת ליד מגדלי הצעירים. מעל הקרקע יש מלא עמדות קשירת אופניים, פסלים וספסלים. אבל שתלו בייבי עצים שבתקווה עוד כמה שנים יתחילו להציל. חבל שבינתיים לא נתנו מענה מלאכותי לצל, שהמתחם ממש חייב. לתחנת ארלוזורוב, כמו לכל תחנה תת-קרקעית בקו, אפשר לרדת במדרגות, מדרגות נאות או במעלית, מה שמיטיב גם עם קשישימות ואנשים עם עגלת תינוק. יש על הרצפה גם סימון מוביל לעיוורים. בניגוד לרכבת ישראל, בדנקל בעלי נכויות לא צריכים לתאם מראש עם התחנה. כלבי נחייה מוזמנים בכיף, אבל כלבים מובטלים עדיין צריכים רצועה ורסן פה. בדנקל משלמים עם אפליקציה או עם רב-קו. למי שאין, אפשר גם להשתמש במכונות שבתחנה כדי לקנות רב-קו אנונימי על המקום, שזה טוב גם לתיירים. בתיקוף מעבירים את הרב-קו או מציגות את ה-QR קוד. בדנקל אין דבר כזה כרטיסי נייר. אין לדנקל אפליקציה מיוחדת. רגע, למה זה טוב? כי מי צריך עוד אפליקציות? אפשר לשלם עם האפליקציות שהיום משתמשים בהן לאוטובוסים כמו מוביט והופון. וגם, מידע בזמן אמת על זמני הרכבות יהיה זמין במוביט, גוגל מפס וכל אלה. אגב, בגלל שדנקל נחשבת המשך של רשת האוטובוסים, נסיעה בדנקל עולה כמו נסיעה באוטובוס. וכמו באוטובוס, מחיר של כרטיס אחד מאפשר לנסוע הלוך חזור או לעבור מאוטובוס לדנקל או מדנקל לאוטובוס, אם עוד לא עברו 90 דקות מהתיקוף הראשון. התחנות התת-קרקעיות ממוזגות, ויש אזור שאפשר לשהות בו גם בלי כרטיס. אז זה מקום טוב להרוג בו זמן אם חם מדי בחוץ. ויש המון שקעי חשמל בקיר, אז אפשר גם להטעין את הטלפון בזמן הזה. כל השלטים, המסכים והכרוזים קיימים בעברית, ערבית ואנגלית. תחנת יהודית. יהודית סטיישן. מחלת יהודית. שמו דלתות בין הרציף לרכבת. הסיבה העיקרית היא כמובן בטיחות, שנוסעים לא ייפלו למסילה, שלא ייפגעו על ידי רכבת חולפת, וכדי למנוע כניסה של אש לרציף במקרה שיש שריפה במנהרה. אבל זה גם כדי לשמור על מיזוג האוויר בתחנה. אם הייתם בתחנת תת-קרקעית בחול פעם, בטח הרגשתם איך כשרכבת מגיעה היא מביאה איתה את כל האוויר החם והתחוף של המנהרה. אז אצלנו לא, אצלנו יהיה נעים. הקרונות עצמם ממש יפים ומודרניים. הנסיעה חלקה ושקטה. המסכים מעל הדלתות מציגים את התחנות הקרובות. הריפוד נראה כמו מפה, אבל לא נראה לי שזה מקום אמיתי. אם אני טועה, פליז תכתבו לי בתגובות. יש קליטה סלולרית גם מתחת לאדמה ואמור להיות וי-פיי, גם בתחנות וגם ברכבת עצמה. הרכבת עצמה ממוזגת. ברכבת אחת מדדתי 27 מעלות, שזה לא משהו. ברכבת אחרת מדדתי 24 מעלות, שזה כבר יותר הגיוני. אז אולי זה רק בגלל שדנקל עדיין בהרצה, אני לא יודע. בשעות השיא, התדירות של הרכבות בקו האדום היא בערך 4 דקות. כל רכבת מורכבת משני קרונות, לא פחות ולא יותר, ואי אפשר להוסיף קרונות לרכבת בגלל האורך של התחנה. אבל לפי נטע, הקיבולת של כל רכבת היא 500 אנשים. לי זה נשמע קצת מוגזם ועוד צפוף לאללה. נטע אומרים שיהיה תגבור של רכבות באירועים, כמו משחקי כדורגל, הופעות וכאלה. והבטחתי כמובן גם דברים שלא אהבתי, אז הנה כמה מהם. דנקל לא תפעל בשבת וגם לא בלילות. הרכבת הראשונה יוצאת מהדיפו בפתח תקווה ב-5 בבוקר, והרכבת האחרונה צריכה לחזור לשם עד 1 בלילה. השעות שבהן דנקל תפעל יהיו בתוך הטווח הזה, אבל כנראה לא בדיוק על הגבולות. שירותים. אין כאלה. כלומר, יש, אבל אין צפי לפתיחה שלהם. זה פאק של נטע שלא תכננו ותקצבו את זה כמו שצריך. אי אפשר לקחת אופניים רגילים בדנקל. מותר רק אופניים מתקפלים במצב המקופל שלהם. לא ראיתי ספסלים באולם הקרטוס או ברציפים התת-קרקעיים, ואני לא יודע אם יהיו בעתיד. אז כשאמרתי שזה מקום טוב להרוג בזמן, אז זה יהיה בעמידה או בישיבה על הרצפה. גדר התיל בתחנת אליפלת. לא ברור אם זה קבוע או שמתישהו יורידו את זה. ולסיום, מה נסגר עם האיות של ארלוזורוב? ארלוזורוב.
תודה על הצפייה, ואל תשכחו ללטף כלב או חתול עוד היום.